שלום לכולם, בוקר טוב, שבוע טוב. אני רואה כאן את שמעון, מה שלומך? שלום לכולם. אנחנו בשיעור היום ממשיכים את הנושא שעסקנו בשבוע שעבר. בשני השיעורים הקודמים, או בשיעורים בסוף שבוע שעבר, סרטטנו את קווי המתאר, אפשר לומר, של משנת רבי יהושע. עיינו בכמה מחלוקות פולמוסיות של רבי יהושע עם קבוצות שונות, עם דמויות שונות, וניסינו לאפיין את המחלוקות שלהם. בהתחלה דיברנו על האפיון הטהרני מול האנטי-טהרני, זה היה נושא אחד. ולאחר מכן, בשיעורים הבאים, בשיעור הבא, דיברנו על ההתמודדות עם הזרם, זרם ספציפי, מוגדר, מאופיין, שקרוי, לשון חכמים, הזרם החסידי או חסידים הראשונים. ראינו בשיעור שעבר, בהרחבה, שלוש או ארבע מחלוקות אגדיות, שמופיעות במחילתא דרבי ישמעאל, מדרש הלכה תנאי, שבהם רבי יהושע מתמודד עם העמדות החסידיות בהקשר של פרשנות הפסוקים בספר שמות. דיברנו על מסע ישראל במדבר, על המשמעות שלו, כיצד תופסים את המסע הזה, מה התכלית שלו. דיברנו על מינוי דיינים, דיברנו על נושא של המן, וראינו שבאופן עקבי אפשר לזהות את העמדה שמתייחסת למסע הזה כמסע של ניסיון, של צירוף, של ייסורים, כחלק מהתהליך שבני ישראל צריכים לעבור. ומאידך, ראינו את התפיסה של רבי יהושע, שמדבר דווקא על המתנות שיש במדבר, על כך שאדם צריך לתכנן מראש את פרנסתו, כן, צריך לדאוג ליום המחר, והוא לא מחוסר המנה. ראינו שיש למחלוקת הזאת גם שורשים אצל בימי בית שני, ראינו שישו גם כן יוצא נגד קטני האמונה. בשיעור היום אני רוצה לעבור מישור האגדי, הפרשני, למישור ההלכתי. והטענה שאני רוצה לפתח היום היא, בעקבות השיעור הקודם, שהמחלוקות שראינו קודם, המחלוקות האידיאולוגיות, רעיוניות, פרשניות, יש להן השלכות ישירות על פרשנות של סוגיות הלכתיות. והיום אני רוצה לבחון שלוש סוגיות הלכתיות בשלושה תחומים שונים לחלוטין. כן, האחד, כפי שנראה, בענייני נזיקין, השני, בענייני קורבנות, קורבן אשם, והשלישי בענייני תפילה, ממש שלושה תחומים שונים לחלוטין. אבל הדבר המעניין הוא שבשלושת התחומים האלה, שהם כל כך שונים ובאמת רחוקים זה מזה, אפשר לזהות מחלוקת של רבי יהושע, שהיא על פניה מחלוקת הלכתית פשוטה, אבל כשנעמיק בה נזהה את השורשים אפשר לומר, החסידיים או המתנגדיים שלה, כן? את השורשים האידיאולוגיים שקשורים לדברים שראינו בשיעור שעבר. בסוף השיעור אני מקווה שנספיק קצת לסכם את התמונה או לסכם את שתי תמונות העולם שעולות לנו מתוך המחלוקות הפרשניות, האגדיות וההלכתיות, ולאפיין אותן בצורה רחבה יותר. בואו נתחיל. אנחנו נתחיל היום בסוגיה במסכת בבא קמא, תוספתא בבא קמא, בענייני היזק, היזק ברשות הרבים. בואו נעיין בדברים. כן. אם כן, התוספתא במסכת בבא קמא מציגה לנו מחלוקת בין רבי יהושע לבין רבי עקיבא. בואו נקרא את המחלוקת. אומרת התוספתא כך, מסכנין דרך רשות הרבים דברי רבי יהושע. רבי עקיבא אומר, כשם שאין לו רשות לקלקל, כך אין לו רשות לסכל. ואם סיכל, יוציא לים או לנהר או למקום הדרשים. כן, עד כאן המחלוקת, סך הכל מחלוקת פשוטה, הדין הוא, או המחלוקת היא במקרה של אדם שרוצה לסכל את דרך רשות הרבים, פירושו של דבר, אדם הולך ברשות הרבים, הוא רואה אבנים באמצע הדרך, האם מותר לו להזיז את האבנים ולסכל אותם הצידה? לכאורה, פשוט, רבי יהושע אומר בוודאי, אפשר. רבי עקיבא אומר לא, למה? אין לו רשות לקלקל, כלומר להכניס אבנים לתוך רשות הרבים, אבל גם לא לסכל, למה לא? עוד מעט נראה. ואם סיכל, אם אתה בכל זאת רוצה לסכל, יש לך רק אפשרות אחת, בתנאי שאתה מוציא את האבנים לגמרי מרשות הרבים. כלומר, אתה לא מסלק אותם לצדדים, אתה מסלק אותם לגמרי מרשות הרבים. זו האפשרות היחידה שיש בפניך. אחרת, נאסר עליך. כן? כפי שנראה עוד מעט, המחלוקת הזאת קשורה לתפיסה שברגע שאתה מזיז ממקום למקום, אתה אמנם מסייע למי שנמצא באמצע, אבל אתה פוגע במי שנמצא בצד, מי שהולך בצד, ואז הוא יכול להתקל בזה. אז בעצם אין לך רשות לגעת באבנים הללו. אבל הדבר המעניין הוא, השלב הבא במשנה. במשנה יש לנו עוד שתי הערות, או שתי הנחיות הלכתיות, שבנויות בסגנון דומה, כפי שעוד מעט נראה. הנחיה
ואיזושהי הסתייגות. בואו נקרא את הדברים. הווי המסכל נוטל מן האמצע ונותן לצדדים. ואם בא אחר והוזק בהן, הרי זה חייב. כן? כלומר, אם הוא מסכל, אז הוא לוקח מהאמצע ושם לצדדים, ולא להפך. אבל אם מישהו אחר בא והוזק בהם בצדדים, אז הוא חייב. במילים אחרות, ההלכה הזאת מתאימה לשיטתו של רבי יהושע. מותר לסכל, אבל היא אומרת לנו, תדע לך, אתה סיכלת, מותר לך, אבל אתה לוקח אחריות. אם מישהו יוזק, אתה חייב. כלומר, מותר לסכל, אבל יש אחריות נזיקית. יפה. כאן יש הערה, אף על פי שאמרו, הרי הוא כמסכל מלפני בהמה ונותן לפני אדם, מלפני הרועין ונותן לפני הסומין. כן? כשאתה מסכל, אתה מסכל לפני הבהמה שעומדת באמצע, אבל נותן לפני אדם שנמצא בצדדים. מלפני הרועין, כן, הסוסים, כמו שאמר רבי מקוץ, כמל שהולכים באמצע, נכון? בני אדם בדרך כלל בצדדים. אתה מסכל מלפני הרועין, אבל אתה נותן לפני הסומין, כי אם מישהו לא רואה והולך בצד, הוא אדם עיוור, הוא יכול להתעכל. שדרך בהמה להלך באמצע, ובני אדם מצדדים, דרך הרועים להלך באמצע, והסומין מצדדים. מה התפקיד של ההערה הזאת? עוד מעט נראה. אבל אני רוצה להגיע בינתיים לנקודה בשלב הבא, עוד הנחיה. המסכל נוטל מתוך שדהו ונותן לרשות הרבים, ובאחר ווזק בהן, הרי זה חייב. שימו לב, מקרה דומה, אבל קצת שונה. יש לנו כאן מקרה, שאדם רוצה לסכל אבנים משדהו אל רשות הרבים. אומרת לנו המשנה, התוספתא, מותר, מותר לו לסכל משדהו, להוריד, להוציא אבנים משדהו אל רשות הרבים. אבל אם ווזק בהם מישהו אחר, הוא חייב. שימו לב, זה מאוד דומה להלכה הקודמת בשתיים. וגם כאן יש לנו איזושהי הערה. אף על פי שאמרו, הרי הוא כמסכל מתוך שלו ונותן, מתוך שאינו שלו ונותן לתוך שלו. מה תפקיד שתי הערות הללו, אף על פי שאמרו? יש, נאמרו בזה כמה פירושים. אני רוצה להציע שבשני הפסקאות, 2 ו-3, יש מתח בין שורת הדין, בין מה שמותר לעשות לפי ההלכה, כלומר, מותר לקחת מהאמצע ולתת לצדדים. מותר לקחת מהשדה שלי ולהעביר לרשות הרבים. אבל, אומרת לנו התוספתא, תדע לך, אתה עושה, מבחינה חתית אתה עושה בסדר. כלומר, אי אפשר להגיד לך משהו רע, אבל אף על פי שאמרו. תדע לך שזה לא כל כך תקין. תדע לך שמה שאתה עושה מבחינה מוסרית הוא בעייתי, גם אם מבחינה משפטית הוא תקין. למה? כי בסופו של דבר אתה מסכל, מי שאמרו, אותם אנשים שאמרו, עוד מעט נראה מי הם, הם אומרים, אתה לא בסדר, כי אתה אמנם מסייע לאנשים מסוימים, אתה פוגע באחרים. וגם כאן, אתה מסכל מתוך שאינו שלך ונותן לתוך שלך, עוד מעט נבין מה פירוש המשפט הזה. ואני רוצה להציע שהמשפט הזה בעצם יוצר מתח בין ההלכה הפסוקה, שאותה מייצג רבי יהושע, או שהולכת בעקבות רבי יהושע, לבין שיטה אחרת שאומרת, תשמע, מה שאתה עושה הוא בעייתי, הוא בעייתי מבחינה מוסרית. והראיה לזה הוא בסיפור הבא, היא בסיפור הבא. בואו נקרא מה מופיע מיד בסמוך להלכה הזאת, מעשה, סיפור. מעשה באחד שהיה מסכל מתוך שדהו ונתן לרשות הרבים, שימו לב, כמו שנאמר בהלכה 3, מותר לסכל משדך לרשות הרבים. אבל היה חסיד אחד רודפו, היה חסיד אחד שאמר לו, אתה לא בסדר. אמר לו, באופן קצת מפתיע, מפני מה אתה מסכל מתוך שאינו שלך ונותן לתוך שלך? כלומר, אתה עושה, כן, הוא אמר לו דבר קצת מוזר, אתה מוציא מתוך שאינו שלך לתוך שלך. זה לכאורה כמובן הפוך, הרי הוא מוציא מתוך השדה שלו לרשות הרבים. ולכן אותו איש צחק עליו. לאחר זמן הצטרך אותו האיש ומחר את שדהו. והיה מהלך באותו מקום ונתקל. כן, אותו אדם שסיכל מחר את שדהו, עכשיו באמת היא כבר אינה שלו. והוא עכשיו מהלך ברשות הרבים, שהיא עדיין שלו, ונתקל באותם אבנים שהוא סיכל. אמר אותו איש, לא לחינם אמר לי אותו האיש, כלומר אותו החסיד, הרי אתה מסכל מתוך שינו שלך לתוך שהוא שלך. במילים אחרות, בסיפור הזה אנחנו רואים שהמתח שראינו בהלכה הקודמת הוא לא סתם מתח בין שתי עמדות, אלא אפשר לומר הוא בין המתח בין התפיסה ההלכתית הפשוטה לבין התפיסה החסידית. התפיסה ההלכתית הפשוטה אומרת, תשמע, מותר לך לסכל בתוך רשות הרבים מהאמצע לצדדים. מותר לך לסכל מתוך שדך לתוך רשות הרבים, כך מקובל, זה בסדר. לעומת זאת, החסיד אומר לו, תשמע, אם תסתכל לעומק, תמין שאתה בעצם עושה דבר בעייתי. אתה מסכל מתוך שאינו שלך ונותן לתוך שלך, והחסיד הזה, כמו הרבה פעמים, רואה או צופה את העתיד. אם אנחנו באמת צודקים בפירוש הזה, יוצא שהתוספתא בעצם מכילה מתח, שוב, בין שורת הדין
ההלכתית לבין לפנים משורת הדין. והמתח הזה, שוב, אם נשים לב, נחזור למה שאמרנו, הוא בעצם המתח שבין רבי יהושע לבין עמדת החסידים. כלומר, אפשר לומר שעמדת רבי יהושע מול רבי עקיבא היא בעצם העמדה ההלכתית מול העמדה ההלכתית חסידית, כן? ושוב אפשר לראות כיצד רבי יהושע יוצא נגד העמדה החסידית. עכשיו, מה עומד בבסיס המחלוקת הזאת? אפשר להצביע על כמה נקודות, אבל לפני זה אני רוצה לראות עוד הלכה שתחזק את הטענה הזאת, שזאת באמת מחלוקת חסידית. וכך נאמר ממש באותה תוספת כמה הלכות קודם לכן, המצניע קוצים וזכוכית בתוך כותלו של חברו, ובא בעל הכותל וסתרו, ובא אחר והוזק בהם, הרי זה חייב, כן, אדם מצניע, כן, הוא רצה, ראה קוצים, שם אותם בתוך כותלו של חברו, בתוך החורים. בא בעל הכותל וסתרו את הכותל, ואז מישהו הוזק בקוצים והזכוכיות. אז אתה חייב, למה אתה חייב? כי אתה בעצם שמת את הקוצים והזכוכיות האלה, אתה גרמת לזה שבסופו של דבר הם יתנו. אבל האם מותר או אסור? התשובה היא מותר. אומרת לנו התוספתא, חסידים הראשונים היו מוציאים אותם, את הקוצים והזכוכיות, את הנזק שלהם, לתוך שדות עצמן. שימו לב, לא היו מחביאים את זה בקטלים, משהו שעלול ליפול באיזושהי קונסטלציה החוצה לרשות הרבים, אלא הם מכניסים אותם לשדות עצמן, ומוציאים אותם לשדות עצמם, ומעמיקים להם שלושה תפרים, כלומר, הם נקטו אמצעי זהירות מוגברים, כדי שלא ייווצר מצב שהמחרשה תעלה את זה. במילים אחרות, שלא תהיה איזושהי סיטואציה שהנזק שלי יצא ויפגע באנשים אחרים. וכאן שוב אפשר לראות כיצד זו מחלוקת, או כיצד החסידים נוקטים משנה זהירות בעניין הנזקים. כן? מה עומד בבסיס המחלוקת הזאת? אז שוב אני רוצה להציע שהמחלוקת הזאת קשורה לתפיסה מאוד יסודית של החסידים, או שתי תפיסות. תפיסה אחת היא באמת ההקפדה היתרה של החסידים שלא להזיק אחרים, כלומר מקפידים בצורה קיצונית על פגיעה באחרים, כן? במחיר של מאמץ גדול מצידם, דבר שאפשר לראות אותו בעוד מקומות, זה דבר אחד. אבל יש עוד נקודה, ואגב, שוב אפשר לראות כאן בשתי ההלכות את אותה נקודה, השמירה על הנזק שלי. אבל יש כאן עוד נקודה, אם אני חוזר להתחלה, השאלה המעניינת היא גם מה היחס בין רשות הרבים לבין רשות היחיד, כן? אז לדעת רבי עקיבא והחסידים בכלל, אפשר לומר שרשות היחיד ורשות הרבים הם לא כפי שאנחנו אולי רואים אותם, אלא להפך, רשות הרבים שייכת לכלל במובן הרחב, לכן אף פרט לא יכול לעשות בהם כבתוך שלו, זה לא באמת שייך לך באופן, זה שייך לכולם באופן קיבוצי, כן? זו תפיסה קצת קיבוצית כזאת, ולכן אתה לא יכול כאינדיבידואל לשנות משהו שם. ולעומת זו דווקא הרשות היחיד שלך מבחינת החסידים, הרכוש שלך הוא לא ממש רכוש שלך, וזה דבר שמאפיין את החסידים באופן כללי, אמרנו בשיעור שעבר, ההתנגדות לרכוש הפרטי וההתייחסות לשליטה על הרכוש הפרטי כמשהו מאוד מוגבל ומאוד זמני. אז רשות היחיד שלך היא לא באמת שלך, ורשות הרבים היא שייכת לכולם, ולכן אתה צריך להיזהר משנה זהירות דווקא ברשות הרבים. ולעומת זאת, רבי יהושע סובר לו, הוא סובר שזכות הקניין של הכלל, היא מוגבלת, כן, יש לי זכות כמו לכל אחד להשתמש ברשות הרבים, ויותר מזה, בשביל לשמור על חיים תקינים ונורמליים, אז אני יכול לפעול ולתקן ולשנות שם בעת הצורך, כדי שאני אוכל לחיות בצורה תקינה. נכון שבמקרים רחוקים מישהו יכול להינזק, אבל אני לא יכול לחשוש למקרים רחוקים ולהגביל את היכולת של בני אדם לפעול בתוך רשות הרבים. לא, יש כאן איזושהי תפיסה של סבירות בסיסית שאיתה אני צריך לעבוד, ולא לחשוש למקרים קיצוניים, ואני מתיר לאדם ברשות הרבים לעשות, שוב, במגבלות מסוימות, כבתוך שלו, כן? ובעצם לכל אחד ואחד יש רשות מסוימת או זכות מסוימת ברשות הרבים, כן? אז זו התפיסה, ואולי בקצרה נצביע על עוד דוגמה מעניינת שבה זה בא לידי ביטוי, המתח הזה בין רבי יהושע לבין תפיסות אחרות, ורבי יהושע מספר סיפור ואומר כך, מימי לא ניצחני אדם אלא אישה תינוק ותינוקת, כן? אמרנו, היה וכחן גדול פולמוסן גדול, פעם אחת הייתי מהלך בדרך בשדה. כן, הוא הולך בדרך, ולכאורה מותר או דרך כללית. אמרה לי תינוקת אחת, רבי, לאו שדה? אמרתי לה, בדרך כבושה אני מהלך. מה זאת אומרת, זה דרך כבושה? זה דרך שכולה, כבר, כמו, אנשים כבר הלכו בה. אמרה לי, ליסטים שכמותך כבשוה. כן, שימו לב במשחק המילים. כיבוש מול כיבוש, כבושה במובן שסלולה. ואומרת לו, כן, היא סלולה בגלל שיש מי שכבש אותה שלא קדים. כלומר, שוב אפשר לראות כאן את המתח בין התפיסה הסבירה שאומרת, תשמע, אני רואה באמצע השדה דרך סלולה, ואגב יש הלכה
ספרות חזל, שאומרת שזו אחת מתקנות יהושע בן נון, שאומרת שבשביל שיהיה חיים נורמליים, שאנשים לא יקפידו יותר מדי על רכושם, ואי אפשר לנהל חיים ציבוריים תקינים, אם אתה רואה דרך סלולה שרבים הולכים בה, מותר לך ללכת. אומרת לו, אותה נערה בסדר, אתה צודק. אבל איך זה קרה? בסופו של דבר, מישהו הפקיע כאן באופן אלים, באופן לא מתחשב, את הדרך הזאת מהבעלים האמיתיים של הליסטים שכמותך כבשו. אפשר לשמוע כאן ממש את ההדים של הטיעון החסידי שאומר, תיזהר, גם אם מותר לך, תיזהר ואל תנסה, או תלך בדרך שהיא לא ב-100% שלך, כן? אז שוב אפשר לראות את המתח הזה גם כאן. ויש לזה עוד כמה דוגמאות, בשלב זה נעצור כאן. ועכשיו אני רוצה לעבור לסוגיה נוספת, מתחום אחר לחלוטין, וזה תחום הקורבנות, כן? זה תחום כמובן ארוך, מורכב וסבוך, אני רוצה לעסוק בסוגיה קצרה ופשוטה. יש לנו הגדרה מסוימת של קורבן שמכונה אשם תלוי, שמובא במקרים של ספק. ונחלקו התנאים באיזה מקרה בדיוק מביאים את האשם התלוי הזה. עכשיו, המחלוקת הזאת קשורה בין השאר לפירוש הפסוקים, אבל כפי שנראה, היא קשורה גם לאידיאולוגיה. בואו נעבור ממש בקצרה על הפסוקים, נראה את עיקר הבעיה, ולאחר מכן נחשוב על הפתרונות השונים. אז יש לנו שתי פסקאות דומות מאוד בספר ויקרא, האחת לגבי חטאת והשנייה לגבי אשם תלוי, כן? ושימו לב, הלשון דומה מאוד בהבדל אחד. בחטאת נאמר, ואם נפש אחת תחטא בשגגה מעם הארץ ועשותה אחת ממצוות השם אשר לא תעשנה ואשם, כן? שגגה, או הודה אליו חטאתו אשר חטא והביא קורבן. כלומר, אדם חטא בשגגה ונודע לו מה שהוא עשה, הוא צריך להביא קורבן חטאת. עד כאן חטאת. מה נאמר על אשם? מאוד דומה, אבל קצת שונה. ואם נפש כי תחטא ועשתה אחת מכל מצוות השם אשר לא תעשן אני בטור השמאלי, ולא ידע והשם ונשא עוונו, וכולי, אני מדלג הלאה, והביאה אל תמים, על שגיגתו אשר שגג והוא לא ידע ונסלח לו, אשום אשם הוא, אשום אשם לאשם. במילים אחרות, בשני הקטעים הללו, שתי הפסקאות הללו, מדובר כאן על קורבן חובה שנועד לכפר על שגגה. ההבדל הוא היחיד, שבמקרה הראשון נאמר שהודה אליו חטאתו, ובמקרה השני נאמר שהוא לא ידע. עכשיו, כמובן, אם הוא לא ידע, אז איך הוא ידע שהוא חטא? ברור שצריך להבין את הלא ידע הזה בצורה קצת אחרת, והשאלה הגדולה היא מה זה ידע ומה זה לא ידע. ועל זה יש מחלוקת רבי יהושע ורבי אליעזר. בואו נקרא את הדברים לגבי חטאת קודם כל. אומרת התוספת כך, חלב ונותר לפניו, כן, אדם יש מולו שתי חתיכות של חלב ושל נותר, שניהם אסורים, איסורים שונים, אבל שניהם אסורים, הוא אכל אחד מהם, הוא לא יודע מאיזה מהם. כלומר, הוא בוודאי עבר על איסור אחד, השאלה אם זה היה איסור חלב או איסור נותר. ואותו מקרה, אותו דין גם במקרה אחר, שבת ויום הכיפורים, כן, צמודים, הוא לא יודע עכשיו באיזה מהם הוא עשה מלאכה, ביום הכיפורים ובשבת. בכל מקרה הוא עשה מלאכה, הוא עשה חטא. השאלה איזה חטא, חילול שבת או חילול יום הכיפורים. אומר רבי אליעזר, חייב חטא, כן? כלומר, אתה לא יודע מה עשית, אבל אתה יודע שעשית, וזה מספיק בשביל לחייב אותך חטאת. כלומר, לפי דעת רבי אליעזר, הידיעה שמצריכה אותך להביא חטאת היא ידיעה שחטאת. אם אתה יודע שחטאת, אתה לא יודע במה, אתה חייב חטאת. לעומת זאת, רבי יהושע פותר, כן? ורבי מדייקים את זה מהפסוקים, חטאתו אשר חטא, הוא חטא, מה אכפת לי במה הוא חטא? הוא יודע שהוא חטא, הוא חייב. רבי יהושע אומר, לא, הוא צריך לדעת בדיוק מה הוא חטא, כדי להביא חטאת, אתה צריך לדעת על מה חטאת, מה בדיוק החטאת. זו המחלוקת לגבי חטאת, לגבי מה זה הודה אליו חטאת. אבל זה כמובן מקרין על מה זה לא הודה, מה זה אשם. ובאמת, כפי שנראה, נחלקו גם לגבי אשם, אני עוזב כרגע את רבי יהודה, רבי שמעון אומר, ממשיך להמשך המשפט, רבי שמעון אומר, רבי אליעזר מחייב חטאת, ורבי יהושע אשם תלוי. כלומר, אומר רבי שמעון, במקרה הזה, אמנם רבי יהושע פותר מחטאת, כלומר, במקרה שאתה לא יודע מה חטאת, אתה פטור מחטאת, אבל אתה חייב אשם תלוי, כן? במילים אחרות, לפי רבי יהושע, אם אתה יודע בוודאות במה חטאת, אתה מביא חטאת. אם אתה לא יודע בוודאות במה חטאת, אתה מביא אשם תלוי. אומר רבי יהודה, מה פתאום? לא בזה חייב רבי יהושע אשם תלוי, אלא ספק חטא, ספק לא חטא. כלומר, לא, אשם תלוי זה במקרה יותר קל, שאני לא יודע בוודאות אם חטאתי בכלל. אבל זה שאכל או חלב או נותר, הוא בוודאי חטא. אז איך הוא יביא אשם תלוי? תלוי זה ספק, אתה לא יודע. כאן אתה יודע.
אמר לו רבי שמעון, כל עצמו בזה דיבר הכתוב, בדיוק על זה דיבר הכתוב, ולא ידע והשם, נעזוב כרגע את הפירוש לפסוק. לענייננו, ואני לא אכנס כרגע להכרעה, אבל אני חושב שההכרעה הנכונה היא כשיטת רבי שמעון, מבחינת ההסבר של שיטת רבי יהושע, וכרגע אני לא אפרט מדוע. אם אנחנו מקבלים את שיטת רבי שמעון, אז יוצא שרבי יהושע יש לו עמדה קוהרנטית. כן? במקרה שאתה יודע מה חטאת, יודע שחטאת, ויודע בדיוק במה היה החטא, יודע שחטאת ביום כיפור או בשבת, אתה מביא חטא. אתה חטאת בוודאות, אבל אתה לא יודע באיזה חטא בדיוק אתה מביא אשם תלוי. אבל אם אתה ספק בכלל אם חטאת, לא יודע, אולי חטאת, אולי, נגיד, יש לי חתיכה של חלב וחתיכה של בשר רגיל. אכלתי אחת, אני לא יודע אם אכלתי חלב או בשר. כלומר, ספק אם חטאתי. במקרה הזה, אומר רבי יהושע, לפי דעת רבי שמעון, הוא לא חייב כלום. אומר רבי אליעזר, בוודאי, זה אשם תלוי. כן. וזאת המחלוקת. מה עומד בבסיס המחלוקת? כפי שנראה, בהמשך מסכת קריתות, יש לנו דיון מעניין שרבי אליעזר מביא על סוג מסוים של אשם שנקרא אשם חסידים. אומר רבי אליעזר כך, חסידים מתנדב אדם, אשם תלוי בכל יום ובכל שעה שירצה. הוא היה נקרא אשם חסידים. כלומר, יש לנו כאן קטגוריה מעניינת שנקראת אשם תלוי שהוא אשם חסידים. מה פירוש? אדם יכול להביא אשם תלוי ברגע שהוא מרגיש איזשהו חשש כנראה של חטא. עכשיו, לפי זה לא רק אם אכלתי ספק חלב, אכלתי חתיכה שיש לי עדה שתי חתיכות, אחת חלב, אחת בשר או שומן, אלא אפילו סתם אני הולך ברחוב, אני מרגיש ככה לא כל כך טוב, אולי עשיתי איזושהי חטא, יש לי איזה ספק, מי יודע, אולי חטאתי, תביא אשם, ליתר ביטחון, אשם חסידים. זה תואם את שיטת רבי אליעזר, שאשם תלוי זה אשם שאני מביא בספק אם חטאתי בכלל. החסידים אומרים, אם אתה מרגיש לא טוב עם עצמך, אולי חטאת, יש לך איזשהו ספק, חשש, תביא אשם תלוי. יותר מזה, יש לנו סיפור על חכם בשם בבא בן בוטה, שהוא היה מתלמידי בית שמאי והוא היה גם חסיד, שהיה מתנדב אשם תלוי בכל יום, חוץ מאחר יום הכיפורים. כן, למה? כי יום הכיפורים זה יום שמחפר על כל הספקות. אז יום הכיפורים, יום אחד, הוא אומר, טוב, היום אני, ברוך השם, אני בסדר. אבל מיד יום אחרי יום הכיפורים, מביא עוד אשם תלוי. אמר, המעון הזה, אני נשבע. אילו היו מניחים לי, אילו מאפשרים לי, הייתי מביא גם היום, כן? אלא אומרים לי, המתן עד שתיכנס לספק. כלומר, אם אני חוזר למחלוקת של רבי יהושע ורבי אליעזר, אני רוצה להציע שם, שיטה של רבי יהושע, שאגב, היא כנראה גם קצת סוטה מפשוטו של מקרא, רבי יהושע יצא כאן נגד התפיסה החסידית, וגם התפיסה המקובלת בימי בית שני, ויש לזה כמה הוכחות, שהאשם תלוי זה האשם שמביאים במקרה של ספק חטא. אומר רבי יהושע, תראו מה קורה, אם אתם הולכים בדרך הזאת, לאן תגיעו? תגיעו לבבא בן בוטה, שכל חייו הוא נמצא בספקות, הוא כל רגע אומר, רגע, הלכתי כאן, מי יודע, אולי חטאתי, עשיתי את הפעולה הזאת, מי יודע, אולי חטאתי, ליתר ביטחון, נביא קורבן. כלומר, התודעה החסידית היא תודעת יראת חטא עמוקה, שבכל רגע הם חוששים שהם הם חטאו, אז הם כל רגע מביאים, אשם תלוי כל יום או כל כמה ימים. אומר רבי יהושע, לא, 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 אין דבר כזה. אשם תלוי, אתה מביא רק כשאתה יודע בוודאות שחטאת, אבל אתה לא יודע במה. אם אתה לא יודע בוודאות שחטאת, אתה רק ספק, אתה לא מביא. כן? אז אפשר לראות שהמחלוקת הזאת היא לא רק מחלוקת בדיני קורבנות, אלא מחלוקת, אפשר לומר, בעיצוב התודעה הדתית של האדם. כי אשם תלוי, זה אשם, לפי התפיסה החסידית, שמעצב תודעת חרדה, שאומרת, כל רגע אני אומר, אולי חטאתי, נביא אשם. רבי יהושע אומר, אין דבר כזה. אם אתה לא יודע בוודאות, אתה לא מביא כלום. שימו לב, הרמב״ם בפירושו למשנה ממש מחדד את הנקודה הזאת, שלא חייבו הכתוב להביא אשם תלוי, אלא מחמת גודל החטא שנסתפק בו וחומרו, ויהיה לו סייג שתשקוט נפשו בכך ולא יישאר תחת פחד. כן, זה המטרה, לפי רבי אליעזר, של אשם תלוי, להרגיע את החשש, אולי חטאת, אומר רבי יהושע. אל תיכנס בכלל לחששות האלה. אתה לא מביא חטאת או אשם אם אתה לא יודע בוודאות שחטאת. סוגריים, דבר מעניין, יש לנו כאן מקור קדום מאוד ממסופוטמיה, שבו ממש מתבטאת אותה חרדה דתית, שאדם מרגיש משהו לא טוב קורה, והוא מתפלל, הוא לא יודע מה עשיתי, אומר, ישקוטנה למעני לב אדוני מזה פה, כן, ואני מדלג כרגע, בבלי דעת אכלתי תואבת אלוהי, בבלי דעת רמסתי קודשי אלתי, לא ידע אבונות אשר עשיתי, לא ידע החטאים אשר חטאתי, לא ידע התועבה אשר אכלתי, לא ידע הקודשים אשר רמסתי. האדון בזעם ליבו הסעיף אליי פנים. כן, אדם מרגיש שיש איזה כעס אליו מהאל, כן, זה עובד אלים. הוא אומר, אני צריך לעשות משהו, להתפלל, להביא קורבן. כן, אז זאת תודעת החרדה העמוקה הזאת,
שכפי שאמרתי, מאפיינת גם את החסידים, וכנגדה רבי יהושע יוצא. אני רוצה לסיים בנקודה שלישית, בדוגמה שלישית, שוב מתחום אחר לחלוטין, והפעם אני רוצה לעבור לתחום של התפילה. כן? עכשיו, תפילה זה גם באמת עולם אחר לחלוטין, אבל כפי שנראה גם כאן יש ויכוח מעניין שקשור לעולם החסידים. ממש בקצרה, כי זמננו מסתיים. בואו נראה מה המחלוקת. אז קודם כל צריך לומר, שבמסכת ברכות יש לנו פרק חמישי שעוסק בדיני תפילה, ויש לו אלמנטים חסידיים ברורים. בואו נקרא למשל את משנה א', אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת, כלומר לפני התפילה, מתכוננים ומתפללים, כדי שיכוונו את ליבם למקום. שימו לב, ההלכה מעוצבת בעקבות החסידים. אמנם לא צריך שעה, אבל צריך להתכונן. אפילו המלך שואל בשלמה לא ישיבנו, אפילו נחש כרוך על עקבו לא יפסיק. שימו לב, זו הלכה מאוד מפתיעה. אדם עומד בתפילה, בא המלך שואל בשלמה, אסור לו לענות. עכשיו כמובן שאתה נכנס לסכנה, המלך כאן יכול לפגוע בך. אפילו נחש כרוך על עקבו באמצע התפילה, אסור לך להפסיק. מה פירוש? מה פשר ההלכה הזאת? אנחנו יודעים שפיקוח נפש דוחה את הכל, איך זה יכול להיות? אז לא ניכנס כרגע לפרטי הדיון הזה, אבל נאמר שככל הנראה, וזה בא לידי ביטוי בסיפורים בגמרא, סיפור על רבי חנינא בן דוסא בגמרא, שבאמצע התפילה בא איזה ערות ונושך אותו, והוא לא שם לב, הוא באמצע התפילה. החסידים, כפי שראינו, היו מאוד מאוד מקפידים בענייני תפילה. ראינו, דיברנו בשיעורים הקודמים על כך, שהדבר המרכזי בעולמם של החסידים היה לא לימוד, אלא דווקא התפילה, הדבקות. עד כדי כך, תפילה הייתה חשובה בעיניהם, הייתה רגע של דבקות, שהם אמרו שאפילו אם אתה בסכנת חיים, אתה לא מפסיק. המשנה הזאת, במילים אחרות, מנסחת את ההלכה בעקבות ההלכה החסידית. ובאמת, הגמרא שמנסה לתרגם את זה לעולם בני אדם רגילים, אומרת, תשמע, זה תלוי איזה מלך, אם זה מלך גוי, אז מסוכן, מלך ישראל לא, תלוי אם זה נחש או עקרב, תלוי מה מסוכן, במילים אחרות, מנסים לצמצם כאן את הסכנה. אבל על פי פשוטה, זו משנה שמעמידה את התפילה מעל החיים של האדם, זו תפיסה חסידית. והנה, פרק קודם לכן, אנחנו מוצאים דיון מעניין של רבי יהושע. במקרה כזה, בואו נקרא, רבי יהושע אומר, המהלך במקום סכנה, מתפלל תפילה קצרה מעין 18. שימו לב, אדם מהלך במקום סכנה, מסוכן, יש חשש, כמובן יכולים להגיע לשודדים, תתפלל תפילה קצרה מעין 18, ומה אתה אומר? הושע השם את עמך, את ישראל, בכל כל פרשת העיבור, זה משפט קשה מאוד, צורכה מלפניך, ברוך אתה השם שומע תפילה, לענייננו מה שחשוב, הוא אומר, תשמע, אין לי כרגע זמן, אני בסכנה, תושיע את ישראל, אתה יודע מה הצרכים שלי, ושומע תפילה, וממשיך הלאה, כדי חלילה לא לסכן את עצמו. אז קודם כל, בעצם הנחת ההלכה הזאת על השולחן, אנחנו רואים שרבי יהושע מציב סדר יום הפוך, שהוא אומר, תשמע, תפילה לא דוחה סכנה, או סכנת חיים שלי יותר חשובה מהתפילה, ולכן אני במקום סכנה אקצר את התפילה. כמובן אפשר לחלק בין מקרה שהתחלת להתפלל ולא התחלת, אבל עצם העמדה של מקום סכנה מול תפילה, שהסכנה גוברת, זה כמובן אנטיטזה לתפיסה החסידית. אבל יותר מזה, לא רק מתי מתפללים, אלא גם מה מתפללים. בואו נראה מהו תוכן התפילה. אז ראינו אצל רבי יהושע מה תוכן התפילה, והנה, אנחנו מוצאים תפילות קצרות כבר בימי בית שני, במקרים אחרים, ויש כמה נוסחים שלהם. בואו נראה רגע את התוספת. היה מהלך במקום סכנה וליסטים מתפלל תפילה קצרה. איזו היא תפילה קצרה? שוב רבי אליעזר, שראינו שהולך בדרך כלל בשיטת חסידים, אומר כך, יעשה רצונך, אולי נתחיל רגע מרבי יוסי. רבי יוסי אומר, שמע לתפילת עמך ישראל ועשה מהרה בקשתן, ברוך שומע התפילה. שימו לב, התפילה הזאת וגם התפילות שבעקבותיה מאוד מתאימות לתפיסת רבי יהושע. מהי תפילה קצרה? אתה מבקש מאלוהים, תשמע, אין לי זמן, אתה יודע מה אני צריך, תעשה את הבקשות שלי בלי שאני אבקש. אתה יודע מה אני צריך, יותר טוב ממני. זהו. לעומת זאת, נקשיב לתוכן של רבי אליעזר. יעשה רצונך בשמיים ממעל, ותן נחת רוח ליראיך בארץ, והטוב בעיניך הזה. נכון אומר תן נחת רוח ליראיך, אבל העיקר המעטפת זה, יעשה רצונך בשמיים. והטוב בעיניך עשה, כלומר, מה אני מתפלל? לא שתעשה את מה שאני רוצה, תעשה את מה שאתה רוצה, משהו רצונך, משהו טוב בעיניך. והתפיסה הזאת, כפי שנראה, היא קודם כל הפוכה ממה שאומר, כמובן רבי יהושע, היא מעמידה במרכזה לא את האינטרס של האדם, אלא האדם כאילו מבטל את עצמו בשביל האינטרס או בשביל המטרות של הקדוש ברוך הוא. הדבר המעניין הוא שאנחנו מוצאים תפילה מאוד דומה בשני מקומות. קודם כל, מה הרקע לתפילה הזאת? בואו נראה רגע את שמואל א', בתפילתו של, או דבריו של אלי לשמואל, שאלי הוא ירא אלוהים גדול, הוא
מבטל את רצונו מפני רצון האל, ואחרי ששמואל אומר לו את הגזרה הקשה שתהיה על בניו, הוא אומר כך, ויאמר, השם הוא הטוב בעיניו יעשה. שימו לב, המילים האלה, הטוב בעיניו יעשה, הם המילים שנכנסו לתפילת רבי אליעזר, תפילת החסיד. אני לא יודע, נכון שזה נורא והיום שכל הבנים שלי ימותו, אבל אם זה מה שאתה רוצה, אני מקבל את הדין. יש כאן צידוק דין. הדבר שעוד יותר מעניין הוא, שבסוף ימי בית שני, בברית החדשה, אנחנו מוצאים תפילה מאוד דומה שישו אומר לתלמידיו. וישו אומר להם, אין זמן, לא ראוי להתפלל תפילת ארוכה, תפילה ארוכה. ובהתפללכם, אל תפטפטו כגויים, האומרים בלבבם, ברוב דברינו נשמע. לא, אל תדברו הרבה. אל תדמו להם, כי יודע אביכם כל צורככם, בטרם תשאלו ממנו. זה מאוד מזכיר את הרעיון של תפילה קצרה, אבל בואו נקשיב ללשון. אבינו שבשמיים, יתקדש שמך, תבוא מלכותך, יעשה רצונך כאשר בשמיים גם בארץ. זה ממש, תרגום מיוונית כמובן, אבל זה ממש מתאים לדברי רבי אליעזר. יעשה רצונך בשמיים ממעל, והטוב בעיניך עשה. ושוב, כפי שראינו, רבי אליעזר וישו, אמר ישו קודם כל, הולך בשיטה החסידית בהרבה הקשרים וגם כאן, ורבי אליעזר ממשיך את השיטה הזאת. ואילו רבי יהושע מציב נוסח אלטרנטיבי שמעמיד במרכזו לא את התפילה החסידית שמבטלת את האינטרס האנושי, אלא להפך. שמה את האינטרס האנושי במרכז ואומרת, תעשה בקשתי, אתה יודע מה אני צריך, תיתן לי את מה שאני צריך, וזהו. אז אפשר גם כאן לראות גם בזמן של התפילה וגם בנוסח שלה את ההבדל. נסכם, ובזה אני רוצה לסיים, ממש בקווים כלליים, את ההבדלים בין התפיסות, ולסכם את שני השיעורים הללו, ממש בשתי דקות. אז כפי שראינו, המאפיין הבולט ביותר של התפיסה החסידית זה באמת תפיסה אידיאליסטית שמרחיבה את גבולות הקודש, כן, ומצמצמת את גבולות החטא, כן, והטומאה, כמה שיותר להיזהר. הגבהת רף דתי ומוסרי שנדרש מהאדם, אמרנו שיש כאן את העיקרון של לפנים משורת הדין, ובעיקר זו עמדה דתית תאוצנטרית שמצמצמת את המקום האנושי ואת הצרכים האנושיים ואת הסכנה לחיים האנושיים, ומעמידה במרכז את ה... דרישות של האל מאדם. שם תלוי איזו דוגמה מובהקת, ראינו שאדם מציב איזה רף גבוה שהוא תמיד צריך להיות בתודעת חרדה, שם ארוחתה. וכמובן, התפיסה הזאת מעודדת מגמות של פרישות וייסורים, האדם נתפס כיצור חוטא ביסודו שתמיד צריך ייסורים וכפרה, תמיד צריך לחשוש שם ארוחתה. וכמובן, התפילה והדבקות זה הערכים העליונים. עכשיו, רבי יהושע, כפי שראינו בכל התחומים האלה, מציב אלטרנטיבה, קודם כל, התפיסה שלו היא בעיקרה לא אידיאליסטית, אלא יותר ריאליסטית, מודעת לגבולות האדם, לגבולות המציאות, בוחנת את הערכים, לא באופן אידיאליסטי, אלא בהתאמה שלהם למציאות הקיים, זה דבר אחד. דבר שני, כפי שראינו, הוא מעמיד במרכז דווקא את האדם ואת רצונו, כלומר, באנכרוניזם מסוים, הייתי אומר, זו תפיסה הומניסטית דתית, שמעמידה לא את לא תאוצנטריות, לא את האלוהות במרכז, אלא דווקא את הרצון של האדם, בלי להעלים את האלוהים, כמובן, אבל לאדם יש מקום, יש נוכחות. הדבר הנוסף שיש לנו כאן זו תפיסה אנתרופולוגית שרואה את הגוף והנפש כיחידה אחת. היא מעניקה כבוד לגוף, היא לא אומרת ייסורים זה דבר טוב, מוות זה דבר שהוא לא כל כך נורא לב, היא נותנת לגוף מקום גדול ומתנגדת לפרישות ולייסורים, זה כמובן קשור לזיקה לבית הלל מול בית שמאי, ועוד ועוד. ולכן גם תפיסה אופטימית הזאת מדברת גם על הערך של העבודה, הערך של הממון, של העושר, בהקשרים מסוימים, הביטול של תחושת האשמה והחרדה המתמידים של יראת החטא הקיצונית, ועוד ועוד. כן, וכמובן, התפיסה היא שהתפילה צריכה להשתלב עם החיים ולא להיות איזה סכנה על החיים, או לא לגבור על סכנה של החיים. יש לזה עוד היבטים. במשפט אחד אני רוצה להעיר הערה אחרונה, ובזה נסיים. בן דורו המבוגר של רבי יהושע היה יהודי, שאולי נשווה אותו ממש בשני משפטים לדבר רבי יהושע, וזה פאולוס. פאולוס, כמובן, מבשר הנצרות, תלמידים. מי שאחר מכן הפך את הנצרות למה שהיא בעקבות ישו, התובנה אולי הכי עמוקה של פאולוס היא זו. כן, גם פאולוס אגב למד ביבנה אצל הרשב"ג, הוא רואה שהתביעות של התורה והמצוות הן כל כך קיצוניות, כל כך קשות, כן, בעקבות התפיסה החסידית, והוא אומר, איך אני, אדם, כשכלוא בבשר, יכול לממש את התפיסות האלה? וזה ממשיך תפיסות קומרניות עמוקות, שמדברות על החטא הבסיסי שטבוע באדם, אשמת הבשר. הבשר מייצג את הרוע שאתה לא יכול לחלץ ממנו. תרצה לעשות מה שתעשה, זה לא יעזור לך, אתה תמיד שקוע בבשר. ולכן נאו הפתרון, יש כמה פתרונות, הפתרון של פאולוס הוא בעצם, כיוון שאני לא יכול, אני מבטל עכשיו את ההלכה כדי לשחרר אותי. ורק בעידן המשיכן והמשיח בעצם שהגיע, עכשיו הוא זה שמשחרר אותי מהבשר, הוא זה שמשחרר אותי מהמצוות המעשיות, מחוק הבשר, ובעצם מאפשר לי להשתחרר. זה האופן שבו אני משתחרר מהבעיה העמוקה הזאת.
רבי יהושע ניצב מול אותה בעיה ומציע דרך ביניים. נכון, ההלכה היא זאת שמצויה במרכז עולם הדתי, אבל היא מבוססת על שורת הדין. הוא מציב אותה ואת הקיום שלה בגבולות היכולת של האדם, תוך התנגדות לניסיונות שונים של חסידים ועוד, להגביע את הרף באופן שהוא בלתי ניתן לקיום. ושוב, כפי שראינו, גם מבחינה אנתרופולוגית, היחס לבשר הוא יחס חיובי, הבשר הוא לא איזה משהו רע, שהוא חוטא ביסודו, שאני צריך תמיד איכשהו להתמודד איתו, אלא דבר חיובי, דבר שיש לו ערך, דבר שאני מטפח אותו, דבר שהוא חלק מהשלמות האנושית שלי, ובמובן הזה רבי יהושע הייתי אומר מציג אלטרנטיבה לאותה בעיה שרווחה בשלהי ימי בית שני, שיכלה להוביל, כן, אם לוקחים את החסידות הזאת צעד אחד קדימה, מגיעים לקומראן מצד אחד ולפאולוס מצד שני, רבי יהושע מציג אלטרנטיבה שהיא, כפי שראינו, עומדת בבסיס המפעל של חכמים ביבנה, שהוא בעצם גם האלטרנטיבה למפעל הנוצרי. אז עצרנו כאן, סיימנו כאן את ענייני רבי יהושע, את האידיאולוגיה שלו, לפחות על קצה המזלג. בשיעור הבא אנחנו עוברים לחברו, בן פלוגתו הגדול, בן מחלוקתו הגדול, והוא רבי אליעזר, בן הורקנוס, ונעיין בצורה יותר ממוקדת בדמותו, בתפיסתו ובאישיותו. אז קצת חרגנו בזמן, אני מתנצל. אני רוצה לעבור בקצרה, כי השיעור הסתיים, אבל מי שמעוניין להישאר לכמה דקות שנענה על השאלות, אתם מוזמנים. אז אני חוזר לשאלות. זאב, אוקיי, אנו כבר. כן, חווה שואלת, מתנדב להציר שאולי חטא, כלומר, משהו כזה, כלומר, הוא מתנדב, במובן הזה שהוא מביא אשם, למרות שהוא לא חייב באופן פורמלי, זה לא שהוא בספק עשה מעשה מסוים, אלא הוא אומר, אני מרגיש משהו לא טוב, אני אומר, אתה יודע מה, ליתר ביטחון, נביא קורבן. זו הנדבה, במובן הזה נדבה, כן? האשם תלוי בעיקרון הוא חובה, כשאתה יודע שספק חטאת, אבל אפילו אם אתה לא יודע בוודאות או בספק, אתה לא, כן, היה לפניך שתי חתיכות, אתה אומר, אחת מהם הייתה אסורה. סתם אתה מרגיש לא טוב עם עצמך, אתה אומר, אולי קרה היום משהו, לא התנהגתי יפה, תביא, כן? לדברי הרמב״ם, אני חוזר לשאלה של רונית, האם הקרבת הקורבן אינה דווקא מרגיעה? כן, כן, אני אומר, זה בדיוק הרמב״ם. הרמב״ם אומר שהקרבת הקורבן היא זאת שמרגיעה, כלומר, אתה בתודעת חשש, אתה מרגיש שזה סתר פנים, אתה אומר, רגע, אולי עשיתי משהו לא טוב, אולי אלוהים מסתיר את פניו כי חטאתי, אולי בטעות עשיתי משהו, אולי, כן, דרכתי, אם אני חוזר לשיעורים הקודמים, אולי דרכתי במקום תמה ולא שמתי לב, אולי היו עצמות מתחת לרגליים שלי, מי יודע? אולי אכלתי בטעות משהו אסור ולא, כן, אכלתי במסעדה והאוכל לא היה כשר, מי יודע? ליתר ביטחון, אני מקריב קורבן תלוי, ובזה אני מרגיע את החשש שלי, כן, זה המטרה של השם תלוי לפי ההסבר הזה. עוד שאלות? לפתח חטאת רועץ. יופי. טוב, אז תודה לכולם על המחמאות, ואני אשמח מאוד לפגוש אתכם מחר עם רבי אליעזר, שהוא גם דמות מרתקת ומיוחדת במינה, כמובן הוא אנטיתזה של רבי יהושע, אבל נראה את זה מזוויות קצת אחרות. להתראות לכולם, המשך יום טוב ושבוע טוב, נתראה מחר.